פעם מבוגר היה מי שלא הכיר את הסלנג של הצעירים, אבל uh, היום מבוגר הוא מי שאינו משתמש בפרצופונים, אמוג'ים, בהודעות שלו. ככה ראיתי שכתבה העיתונאית אמיליאם רוסי והיא די צודקת. היום יש יותר משלושת אלפים פרצופונים ועוד היד נטויה, יש מילון אמוג'י, יש יום האמוג'י הבינלאומי, ורק לפני ארבע שנים בחרה אוניברסיטת אוקספורד באמוג'י שבוכה מרוב צחוק למילת השנה. כי הוא היה ועדיין הפרצופון הנפוץ ביותר בשימוש בעולם, ובכך שפת האמוג'ים, uh, הפרצופונים, קיבלה מעין הכרה בינלאומית. שנייה, האם בכלל הפרצופונים, האמוג'ים האלה, הם, הם שפה בכלל? ואם הם כן שפה, האם הם מחייבים על פי חוק, הם מחייבים משפטית? אנחנו נשמע לזה סיפור מאוד מעניין שקרה בישראל, בפרק שלנו. וגם האם כל השימוש הזה בפרצופונים הוא התפתחות מבורכת בשפה, או שיש כאן נסיגה לימי האדם הקדמון שרק ידע לצייר על קירות המערות? בכלל, מה כל הטלפונים החכמים, וואטסאפ, פייסבוק, טוויטר, אינסטגרם, סירי וכל המילים האלה, כל הטכנולוגיה הזאת, מה היא עושה, עשתה ותעשה לשפה העברית? האם היא משנה אותה? אם כן, באילו מובנים, באילו אופנים? האם יום יבוא ובכלל נפסיק לכתוב בכתב היד, אלא רק נלחץ על מקשים ונשלח אותיות או פרצופונים? האם בעתיד לא ילמדו בבתי ספר כיצד לכתוב? בפרק הזה אני אשוחח עם יובל פינטר, גם איש לשון וגם חיית רשת. על השפעת הטכנולוגיה על השפה העברית ועל כל השינויים שהטכנולוגיה מביאה עימה לשפות בכלל. אתם על אלקולולושה מבית מתח, מתחילים.